אהלן כולם. היופי בעולם הזה של מעגלי השירה, שאנחנו מגלים יותר ויותר גוונים של הנחיה. אפשר לקחת כל שיר ולהפוך ממנו, לעשות ממנו סוכריות. דוגמה, השיר שהרבה מאיתנו מכירים, הנה אני כולי שלך. מספיק שאנחנו מכניסים בתוכו קצת גרוב, משנים לו קצת את ההרמוניה, זה לוקח אותו למקום חדש לגמרי, ונותן ככה למעגל לחוות את השיר הזה מתוך מקום חדש, קצת יותר עכשווי. שיר בעצם לכל כיוון. כן, אני מזמין אתכם לבוא ולחקור איתי את העולם הזה של מעגלי שירה, מוזיקה, ואיך לקחת את הכלי הזה, את החיות שעולה בתוך הגוף והתודעה מהשמחה של המוזיקה ומהגרוב, למקום של התבוננות פנימית. לקחת את כל העוצמה הזאת לבהירות ולצעדים ברי יישום בחיים שלנו, במסע הזה על האדמה.